יאללה. שתרית עוד ליפולים שתמשיך לדחוף טמפקס כל חיי. יאללה. מעולה. יאללה, עולים מעלים את זה ליוטיוב. רונית שפל מוכנות בישראל. בטוח? ניסית? כן, נו, תראי, תמשיך לדחוף, רגע, עוד פעם. נו! תראי, תמשיך לדחוף טמפקס בתחת. 5 תמשיך לדחוף טמפקס כל חיי. היית מזל טוב? עד 120? עד 120 טמפקסים, תגידי. עד 120 טמפקסים? תהי חמודה ומתוקה. ביי. איך אפשר לדחוף חוץ? אתה לא לדחוץ לקוץ. לא תגיד. לשרית עד 120 טמפקסים. מזל טוב וחלמד תמשיך לדחוף טמפקס כל חיי. יאללה. לשרית, אמא שלך זונה. כן. אמא שלך זונה. מזל טוב עד 120 ואמא שלך זונה. וואו, תגיד את זה, מה? נו, יאללה. אני משתמשת, אני נאמנה לעוד סרט. בסדר, גם אני. רותם? תמיד אתה משתמש. טוב, נגיד, שרי, תמשיך לדחוף מה? טמפקסים, עד 120 טמפקסים כל חיי. תמיד את שרי. לפי 120 טמפקסים כל חיי. 120 טמפקס. יופי. אני אגיד לך. נו? טונגולאידים, נו. יאללה! שרית עד 120. אמרת כבר על טמפק. לא רוצים אותך יותר. אנחנו נשים לך את הבית. תפסיק חמדה. זורק תחכון, יש לנו בעלים למעלה. הנה שיש פה שלי. מה? רציתי שיש ברצים פה בעם. מרון! מרון, תגיד עד 120 טמפק. לא? עד 120 טמפק. תגיד אותה גם. מזל טוב עד 120 טמפקסים, תאכלי אותם הרבה. אוהבת כיפל. לשרית. שרית, מזל טוב, חמה, הרבה טמפונים. לא, אובי יותר טוב. עד 120 טמפקסים. טמפקסים. הרבה יותר טוב, ספק יותר טוב גם. יש מזל טוב? כן, יו. למי? לשרי. הוא הוביל בסקירה מלגית לך מזל טוב? זה לא לשרי, זה לא אותי. לשרית אחרת, מזל טוב. שרי, מזל טוב, נשתמה מיס, אבל את שרי, תראו לי אותה, היא צ'ינצ'ית? לא. אז מי לא? שרית, מזל טוב, למרות שאני גם לא מכיר אותך. אני אוהב אותך. כולל לך. ככה שמוכנס בטמפק. למה? אתה כאן שאני מאוד אוטונומימית! אני הכל! היי, קודם כל מזל טוב. רוצה להגיד לך משהו אחד. תהני מהחיים. עוד פעם אני זה! לא התחלתי, לא צריכה מדברת! תהני מהחיים, תעשי סקס עם מלא אנשים. אבל היא דוחפת טמפונים. תדחפי טמפונים, תעשי סמים. תעשי כמה דברים שאתה תחורי את כל הפרצוף שלך. מזל טוב עד 120. שרית עד 120 טמפק. היה להם אולי לפני איזה הרבה זמן, לא? נו! שרית טמפק. ומזל טוב. ואני ילדתך 15. הרבה ברכות ואיחולים. אושר ואושר. תתקדמו בכם ביחד, אני נעולה לעלות פנטסטי. אריק פעמי. בוא נקליט לבח. יהיה לך טמפק. שרית!
אמרה לי להגיד לך כמה פק. מזל טוב. נו? 120! שנה! נו? חודש. נו! מה זה? תגיד ברכה. מה? מזל טוב, עד 120. אמא, מה קרה? מה אמרתי להגיד? טמפק. נו, דווקא. יאללה,